היום נלמד להכין כדורים טעימים ומאוד מאוד מפתיעים, כדורי שוקולד פרווה וגם עוגת גבינה בכדורים. מושלם כמה שזה טעים. אתה אוהב לבשל? אני אוהב לבשל. אני אוהב לאפות ולבשל. שלום, כאן רון יוחננו, ואתם הולכים לבשל ולאפות איתי. בואו נתחיל. אנחנו מתחילים עם מתכון לשוקו הכי פשוט בעולם. חלב, בתוך הקלחת הקטנה והחמודה הזאת של מופי ריצ'רדס, אני מוסיף חלב לתוך הקלחת ומביא פשוט את החלב לרתיחה. לא תאמינו כמה זה פשוט, ומה שנשאר לעשות כרגע זה פשוט להעמיס בשוקולד. ליאור אוהבת את זה מוגזם. אתם כבר מכירים את ליאור, את הבת שלי, נכון? אם זה בשביל לילה, אז אפשר גם קצת יותר. אפשר שוקולד חלב, אפשר שוקולד לבן, אפשר גם שוקולד מריר, כן? מחכים שהחלב ירתח, ותוך רגע יהיה כאן שוקו. צרחות. החלב מתחיל לרתוח, רק להיזהר, כי מה שקורה לחלב, הוא יכול לגלוש, ואז פשוט אם אתה תחזור הביתה, כל הבית יפוך להיות כזה. טובע בחלב. אז החלב מתחיל לרתוח, תביא את המצלמה, תראה להם מקרוב. כשהוא מגיע ככה על סף רתיחה, מה שאנחנו עושים, הולכים להכין שוקו. אתה מוכן, עמית? הנה זה בא. השוקו שלי עוד רגע מוכן. קלוט כמה זה יפה. אתה לא מבין כמה שזה טעים. כל השוקולד כבר נמס. אני תכף חוזר, טוב? אני פשוט צריך רגע להסתובב, לקחת שלוק ואני אחזור. רגע לפני שאנחנו מתחילים להכין את הכדורים הטעימים, בינתיים, הפסקת שוקו. עמית, שים מוזיקה. אנחנו מתחילים להכין את הכדורי שוקולד. יש לי כאן שוקולד מריר, אפשר גם שוקולד חלב. אני מוסיף לתוכו נטורינה, זה למעשה תחליף לחמאה פרווה משמן קוקוס. השוקולד והנטורינה לתוך קערה צרוכית חסינת אש, לתוך המיקרוגל. המיקרוגל גם של מורפי ריצ'רדס, מפעיל את המיקרוגל לדקה בדיוק, והשוקולד יחד עם הנטורינה, תכף יהיו מומסים. עמית. כן. אפשר להתחיל לבקש מהילדים, לפורר את הפטי ברים, להעביר את זה לתוך סכין, לפורר בכל מיני, אתה יודע, שיטות כאלה, שונות, פרימיטיביות. לא צריך. יש לנו כאן את המעבד מזון של הראסל הופס. מה שאני עושה, אני פשוט זורק את הכל לתוך מעבד המזון של ראסל הופס. יש לי כאן גם את הביסקוויטים. אני מוסיף לתוך הקערה את השוקולד עם הטורינה המומסת. שופך את הכל פנימה, שוקולד עם הטורינה המומסת. יוח, אני אוהב את הריח הזה. יש פה ריח משגע. אני מוסיף לתוך התערובת ממרח סויה, אלטרנטיב של תנובה. הממרח הזה הוא טבעוני. וכל מה שנשאר לעשות עכשיו זה למעשה להפעיל. זה מוכן. קלוט, הכל כאן נקי, לא התלכלך שום דבר. תראה את הבצק הטעים הזה. אפשר כבר לאכול אותו ככה, אתה יודע? אתה לא מביא לי כלום. אתה תקבל, תתאפק. שים לב מה אנחנו עושים. אני פשוט לוקח את הבצק, פשוט אתחיל לכדרר אותו, ואז לתוך הקוקוס. בא לך כבר אחד? עם קוקוס. תנוח. צא מצלם, ואז תקבל כדור, כי יש בעיה עם הכדורים האלה. אתה מתחיל עם אחד, ואתה לא יודע איך אתה מסיים. מגלגלים, ואז גם לתוך סוכריות הצבעוניות, ויש לכם כדורי שוקולד פרווה טעימים במרקם משגע, שאי אפשר להפסיק לזלול. אתה רוצה שאני אמשיך לגלגל? אני רוצה אחד לאכול ואז גבינה. כבר, אתה רוצה לקפוץ למתכון לעוגת גבינה? הגיע הזמן. אוקיי, בוא נעבור למתכון הבא. כדורי עוגת גבינה, שיו כמה זה טעים. כל העוגת גבינה הזאת שאתם מכירים, בדרך כלל עוגת גבינה קרה, פירורים וכדורים. כל כך טעים, בואו נתחיל לבשל. ביסקוויטים, דוחפים אותם לתוך הבלנדר. בלנדר של ראסל הופס, הוא חזק ועוצמתי, כמעט כמוני. מוכן? לזה בא.
אתה מוכן לצאת מההלם? כן, כן. זה קרה. זה לקח שנייה וחצי. שנייה וחצי, ויש לנו קמח ביסקוויטים. אוקיי? אנחנו מתחילים עם הקמח ביסקוויטים, לתוך הקערה הפעם. אתה כאילו קולט. כמו חול. זה כמו חול, חול של ביסקוויטים. עכשיו מה שעושים, הופכים את כל הסיפור הזה לכדורי עוגת גבינה. בדיוק הטעם של עוגת גבינה, רק בכדורים, ממכרים, חבר מביא חבר. מה הולך בתוך עוגת גבינה בדרך כלל? גרידת לימון? גרידת לימון. צ'ק. תמצית וניל? צ'ק. צ'ק. חמאה? חייב? בוא נעמיס טיפונת חמאה, במיקרוגל של מורפי ריצ'רדס. אמרתי לכם שהוא גם מדבר בעברית? מדהים. 30 שניות. אוקיי, החמאה שלי מומסת. החמאה כבר מומסת. עכשיו אנחנו הולכים להרכיב את הכדורים בקלי קלות. מתחילים עם גבינת שמנת נפוליון של תנובה, בטעם קרמי עשיר, גבינה משובחת, בדיוק מה שאנחנו רוצים לכדורי עוגת גבינה. גם אותה אני מוסיף לתוך הקערה, ולסיום את החמאה המומסת. וזהו, עוד רגע, ויש לי כאן כדורי גבינה. כמובן, לא לשכוח סוכר פנימה. ועכשיו, טעימים. ככה, זהו, זה כל הסיפור. פשוט לקחנו את העוגת גבינה ופירקנו אותה לכדורים שהילדים לא יוכלו לעמוד בפיתוי. אני הולך לתת לבצק הזה לנוח משהו כמו 5 דקות, ולאחר מכן להתחיל לגלגל את זה לכדורי עוגת גבינה משגעים. אתה מוכן? אוקיי. מכדרר את התערובת, ואז פשוט לתוך תערובת של פטיבר, אפשר גם אגוזים מסוכרים, ברס קוראים לזה, מכדרר אותם, מצפה אותם מכל הכיוונים, ויש לנו כדורי עוגת גבינה. אין, סודות של הפקה של מרוקאיות. מרחתי את האצבעות בחמאה. כדורי גבינה משגעים שמכינים ממש בקלי קלות, ופשוט אי אפשר להפסיק לזלול את זה. המתכון מחכה לכם עכשיו בבלוג. עמית, אתה רוצה אחד? מה, אתה יודע שאני רוצה אחד. טוב, כך. השאלה היא תביא לי. כך, כן, כך. כן, כך. כן, יש, הנה. שבת בבוקר, יש כדורי שוקולד לילדים, ויש כדורי עוגת גבינה לילדים כמוני. שימו לב מה קורה כאן לצוות, בבקשה. זה שלי, בשביל לא.